שלום. תראו, איך שאנחנו לא מסתכלים על החברה הישראלית, בסוף כשאני צריך לחלק אותם לקבוצות, לזרמים, לגישות, לעמדות פוליטיות, בסוף הכל נע סביב שלושה ערכי יסוד. אם תרצו, שלושה מכלולים של ערכים. ציונות, יהדות ודמוקרטיה. כדי לסדר את הדברים, נתחיל עם, או נעשה את זה עם סדרה של סיפורים. נתחיל עם הבחירות שהיו לפני יותר משנה, ולא נעשה דווקא פוליטיקה ומפלגות, לא זה מה שיעניין אותנו כאן, אבל יש כמה סיפורים סביב הבחירות האלה שאולי ימחישו לנו את המימד הזה. בואו נתחיל עם יומיים לפני הבחירות. יומיים לפני הבחירות נוחת כאן בארץ אורח, ככה בשולי החדשות, הרבה לא זוכים שהאירוע הזה אפילו קרה, אורח שמתגורר בניו יורק, הוא נוחת כאן יומיים לפני הבחירות, מקפיד לחזור לניו יורק לפני שיפתחו הקלפיות. מדוע הוא מגיע הנה? עוד מעט אני אגלה מי הוא. הוא מגיע הנה, אוסף את נאמניו בירושלים ואומר להם, אל תשכחו, אתם לא תהיו כמו החרדים הטועים האלה, אלה שהולכים לבחירות ומשתתפים בהם, אתם לא משתתפים בבחירות. אני מדבר על האדמור מסתמר. האדמור מסתמר מגיע הנה ומרביץ את משנתו בפני קהל נאמניו, ומשנת סתמר, לא, אין לנו זמן להיכנס אליה, אבל בגדול, נגיד את זה בצורה הכי בוטה, אלה מילים שאנשי סתמר משתמשים, מדינת ישראל היא מעשה שטן. מוטב היה לה שבכלל לא תקום, ואחרי שהיא קמה, מוטב לה שתחדל להתקיים. היום זה בא לידי ביטוי בזה שהאנשים שם לא משתתפים בבחירות. אז הנה לנו, יש לנו כאן קבוצה, פתחנו איתה, שהיא אומרת, אנחנו אפילו לא משתתפים בבחירות. אגב, לא לטעות. אלה לא החרדים שרוב הציבור מכיר, שכתוב עליהם בעיתונים, ולגביהם יש את הוויכוח, כן הסדר בני ישיבות, לא הסדר בני ישיבות, כן התגייסו, זה לא החרדים האלה. אנחנו מדברים על קבוצה קטנה מאוד, גם בתוך העולם החרדי, שבכלל לא, שאלת הגיוס בכלל לא רלוונטית, הם אפילו לא באים להשתתף בבחירות. אז הנה לנו, בקצה הרצף, אנחנו יכולים לראות קבוצה, מי שירצה ויחזור לשלושת ערכי היסוד, ציונות, יהדות ודמוקרטי, זה אחת הקבוצות החד-ערכיות, שאומרת יהדות, ולא רק יהדות, אלא יהדות אך ורק בדרך שבה אני רואה אותה. אבל זו קבוצה שאיתה אנחנו נתחיל. בואו נקפוץ קדימה, נדלג על הבחירות. אחרי כל מערכת בחירות יש כינוס חגיגי של הכנסת. והנה, ביום הכינוס החגיגי של הכנסת, עולה חברת כנסת, מפתיעה את כולם עד כדי כך שזה, לדעתי היום, זה כבר מאות אלפי צפיות ביוטיוב. חברת הכנסת רות קלדרון, מיש עתיד, עולה ומחליטה לבזבז את כל נאום הפתיחה שלה על דבר מאוד מוזר. היא מגיעה עם מסכת של תלמוד, כן, עם כרך גדול כזה, ונותנת שיעור בתלמוד. עכשיו, למה זה כל כך מעניין אותי? משום שיש פה דבר מוזר. נניח לרגע שבאותו בוקר, לפני שחברת הכנסת קלדרון הגיעה לכנסת לתת את השיעור בתלמוד, היה מגיע אליה סוקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. סוקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, עם כל השאלות שהוא שואל, כל שנה יש סקר חברתי גדול, שואל בין היתר, האם את חרדית? האם את דתית? האם את מסורתית? או האם את חילונית? רות קלדרון הייתה עונה שלא יהיה לכם ספק, אני חילונית. וזה דבר מוזר. הוא אומר, דווקא חברת הכנסת שבוודאי מצהירה שהיא חילונית וכן הלאה, היא החליטה שאת נאום הבכורה שלה היא תיתן שיעור בתלמוד. למה קפצתי ככה דווקא? אפשר לעשות דברים אחרים. מי האדמור מסתמר לרות קלדרון? כדי לומר רק דבר אחד. כשאנחנו אומרים את הערך יהדות, את אחד משלושה מכלולים שסביבם מה פה הכל, כשאנחנו אומרים יהדות לא להתבלבל. אנחנו לא מתכוונים ליהדות ולא לטעות כאן עם האסוציאציה. לפעמים לחלק מהחילונים יש אסוציאציה, אומרים להם יהדות, ישר קופץ להם בראש רבנים. כשאנחנו אומרים יהדות, הכוונה היא לכל האנשים שעבורם, כן, הערך יהדות הוא רכיב בזהות שלהם. זה יכול להיות במגוון עצום של דרכים. יכול להיות שחלק מכם פוסלים עמדות אחרות או גישות אחרות. אבל כשאנחנו אומרים יהדות, או כשאנחנו אומרים שסביב יהדות מתחולל ויכוח, זה אומר
שאנשים עונים תשובות שונות לשאלות מה זה יהדות. אז בכל אופן, אם הם נותנים כאלה תשובות שונות, ואתם מניחים שהאדמו"ר מסאטמר ורות קלדרון, הם אנשים קצת שונים כנראה, בכל אופן, אז מה המכנה המשותף שלהם? אנחנו יכולים להגיד לפחות דבר אחד, כשאדמו"ר מסאטמר חוזר לניו יורק, והולך לישיבה של סאטמר בניו יורק, כשהוא יוצא מהארון את הספר, זה יהיה אותו ספר שרות קלדרון הוציאה. אנחנו מינימליסטים. כן, אני לא הולך להגיד פה מכנה משותף ויהדות. כל מה שאני אומר, שהם מוציאים מהארון את אותו הספר. והספר מספיק משמעותי עבורם. אחרי זה אנחנו נדבר על המחלוקות. הם מסתכלים על הספר בצורה אחרת, על הטקסט בצורה אחרת. הם קוראים אותו בצורה אחרת, הם לומדים אותו בצורה אחרת. אבל בנקודת הפתיחה, הם הוציאו את אותו ספר מהארון. אני אציע פה איזו הצעה מינימלית מאוד, כן, למכנה המשותף של יהדות. אני רוצה לדמות כאן יהדות למחסן, כן? הנגר ענק, שבתוכו יש עשרות, מאות של מדפים, כל מיני קומות, וכל מה שאני אומר על המכנה המשותף לכל מי שיהדות זה רכיב בזהותו, שהם נכנסים לאותו מחסן. אחרי שהם נכנסים למחסן, זה כבר משהו אחר. אחד פונה לימין, אחד פונה לשמאל. אנשים עומדים מול המדפים, הם פונים למדפים אחרים. לפעמים הם מסתכלים על אותו מדף והם יוציאו טקסטים אחרים, ואפילו כמו שראינו, לפעמים הם יוציאו את אותו ספר מהמדף ויקראו בו בצורה אחרת. אבל הם נכנסו לאותו מחסן. אז הנה לנו, כשאנחנו אומרים יהדות ואנחנו מסתכלים על רצף שלם, יש תשובות מגוונות מאוד, כן, לשאלה מהי יהדות. אבל בואו נלך הלאה, אנחנו התחלנו עם הסיפור של הכנסת. כללי הפרוטוקול אומרים עוד דבר ביום הכינוס של הכנסת. בסוף הטקס שרים את התקווה. עכשיו מתחילים לקרות דברים מעניינים. כששרים את התקווה בסוף הטקס, זה הולך ככה. רוב חברי הכנסת, שהם מה שאני קורא עכשיו, יהודים ציונים, עומדים ושרים את התקווה. אגב, הם עיצבו את כללי הטקס, ולכן שרים את ההמנון בסוף הטקס. אבל זה לא כל כך פשוט. אם המצלמה תעבור על פניהם של חברי הכנסת החרדים, לא חשוב מאיזו מפלגה, לא ימצאו אותם אפילו ממלמלים את התקווה. חברי הכנסת זה כבר לא סאטמר. זה לא החרדים של סאטמר. אבל את שירת התקווה הם לא השתתפו בה. מה הם רוצים להביע כאן? הם, עכשיו אנחנו עוברים למכלול אחר של ערכים. הם מביאים בכך איזושהי עמדה סימבולית, איזושהי הסתייגות סימבולית מהציונות, בגלל החילוניות שלה, בגלל כל מיני היבטים, ולכן הם יעמדו, הם יכבדו כמובן את הטקס, אבל לא ישירו את התקווה. נחזור אליהם בהמשך עם סיפור אחר. אבל הדבר היותר מעניין, עכשיו אנחנו מגיעים לקבוצה אחרת, חברי הכנסת הערבים, ברובם, יוצאים החוצה מהאולם. לא, הם לא עומדים ומכבדים את הטקס או משהו כזה, הם כמחאה, כן, יוצאים החוצה. מה הם רוצים להביע? וכאן אני מגיע כבר למכלול ערכים אחר, לטענתם, לא צריך לקבל אותה, אבל לטענתם, כשאנחנו אומרים מדינה יהודית ודמוקרטית, זה איזשהו קסימורון. לטענתם, בין המונח מדינה יהודית למדינה דמוקרטית יש סתירה, לא מתח שאפשר לפשר, לא מתח שאפשר לשקלל איכשהו בין הערכים, אלא סתירה מבנית. לטענתם, ישראל איננה מדינה דמוקרטית, והיא מפלה אותם, והיא מדירה אותם, ולכן הם יוצאים כדי להביע את מחאתם, כן? הם יוצאים החוצה, מהאולם, כן? אז הנה לנו איך בטקס אחד של כינוס חגיגי של הכנסת, אני יכול לראות מגוון וריאציות, מה קבוצות אומרות על המדינה? מה זה אומר מבחינתם יהודית ודמוקרטית ברמה הזאת? אבל בואו נחזור שנייה לשירת התקווה שהזכרנו אותה ואמרנו שחברי הכנסת הערבים יוצאים. אז כשאמרנו חברי הכנסת הערבים יוצאים, זה בטח לכל אחד ששמע את זה, או לחלק מכם, על התחושת בטן כזאת של טוב, ישמע קצנה וקיצונים ובגלל זה. אז בואו נלך לסיטואציה אחרת עם אותו המנון. אנחנו עוברים עכשיו לחטיבה 300. חטיבה 300, למי שלא יודע, זו חטיבה שרוב המשרתים בה, קצינים וחיילים, הם דרוזים. וגם בצהל יש כל מיני תקסים. יש הרבה ימי זיכרון, יום העצמאות, כל מיני ימים שכללי הטקס אומרים, עכשיו שרים את התקווה.
ועכשיו בוא נעלה את השאלה אחרת. מה עושה הקצין הדרוזי כשצריך לשאיר את התקווה? עכשיו צריך לזכור, מעל הקצין הדרוזי לא ניתן לתלות את שלט הבחירות אין נאמנות, אין אזרחות, או שלט דומה לו אין זכויות בלי חובות. אפשר לדון בכלל בטיב של הסיסמאות האלה, שהיו סיסמאות בחירות, אבל בוודאות, מעל הקצין הדרוזי אני לא יכול לתלות את זה. הרי הוא קצין דרוזי, הוא בוודאי תורם, לא רק שהוא תורם את חלקו, הוא תורם יותר מהחלק שהוא מחויב אליו, כן? לעם ישראל ולמדינת ישראל. מה אנחנו עושים איתו עם שירת התקווה? זה לא עניין פשוט. הוא לא יכול לעמוד ולשיר את התקווה. עכשיו, זה לא שהוא לא יכול לעמוד טכנית ולשיר, כי גם אני יכול ללמד אתכם עכשיו את ההמנון הסיני, ואנחנו כולנו נעמוד ונשיר את ההמנון הסיני. אלא שלא יהיה לזה שום משמעות מבחינת המילים, זה לא יגיד לנו כלום. למה הקצין הדרוזי לא יכול לשיר את התקווה? נורא פשוט. בליבו נפש יהודי לא אומיה. בליבו אומן נפש דרוזית, נאמנה למדינה, הנה הוא קצין דרוזי, הוא אפילו קצין קרבי, הוא לא יכול לשיר את ההמנון. אני רק מציג את זה כאן כאתגר. עכשיו, זה, אני לא בא לומר, שלא יהיו הבנות, אני לא בא לומר כמו הטענה העונתית שלנו, אחת לחצי שנה, שנה, יש דיון במדינת ישראל, בוא נשנה את ההמנון, בוא נוסיף בתים, שלא יהיו הבנות. ושלא ימהרו להעלות את זה כטיעון יותר מדי. בחלק גדול מאוד, למעשה ברוב מכריע של מדינות העולם הדמוקרטי, ההמנון לא פעם אחת, או הדגל, מסמן את תרבות הרוב, שזו מדינת הלאום שלו. הוא לא מסמן את תרבות המיעוטים. אני אתן רק דוגמה אחת לסמלים. למשל, בחלק גדול ממדינות אירופה, כל מדינות סקנדינביה, נורווגיה, שוודיה, דנמרק, שוויץ, אנגליה, אני רוצה לדעות לכם סוד. למיעוטים של האזרחים שם, שהם בני הדת המוסלמית או היהודית, לא הכי נוח להסתכל על הדגל. על הדגל יש צלב ענק. אף אחד לא אומר שבגלל זה נורווגיה ושוודיה צריכות לשנות את הדגל. יש להם אזרחים מוסלמים ויש להם אזרחים יהודים. הם לא משנות את הדגל. הדגל מסמל את תרבות הרוב והמיעוט מסתדר איתו. אגב, אף אחד לא תועד על המדינות האלה שהן לא דמוקרטיות בגלל זה. לכן אני לא אומר את זה כי אנחנו צריכים לשנות את הדגל שלנו או את המנון התקווה. מיעוטים במדינות דמוקרטיות הם מסתדרים, כמובן, בתנאי שנותנים להם את זכויות המיעוטים, הם מסתדרים גם כשהדגל לא משקף אותם. ואגב, בהערה אחת צריך להזכיר, צלב הוא סמל הרבה יותר בעייתי ומשמעותי למיעוט המוסלמי וליהודי מאשר מגן דוד על הדגל שלנו. הרבה הרבה יותר בעייתי, יש לו משמעות דתית גדולה מאוד ולא תמיד חיובית. אבל הנה, זו תרבות הרוב והיא... והתרבות הרוב מסמלת את זה באמצעות צלב על הדגל. אז הנה לנו, אנחנו יכולים לראות גם את הדברים האלה. אני עכשיו רוצה לעבור לסיפור אחר, גם הוא פוליטי, אבל לא בגלל שהפוליטיקה מעניינת אותנו, אלא בגלל שהיא מביאה לנו מפגש מאוד מעניין בין הרבה אחרים בחברה הישראלית, אבל פה אני גם מעלה טענה, שאחרים זה לא רק שהם שונים, ועצם קיומם מפחית מקיומנו. אני רוצה לטעון טענה שבלי האחרים אנחנו עצמנו לא יכולים לממש את הזהות שלנו. לא יכולים בכלל. זאת אומרת, אני עליי מוטלת עכשיו המשימה להוכיח שאם אני מזיז את האחר הצידה, אני לא, האני שלי הוא נהיה פחות ממה שהייתי רוצה להיות, ואני אעשה את זה בכמה שלבים. הסיפור שלנו הוא משנות ה-90, הוא סיפור שבא בכמה גלים, ולא נפרט אותו יותר מדי. בשנות ה-90, בתחילת שנות ה-90, למשרד העבודה והרווחה של מדינת ישראל נכנס שר חרדי. דבר קואליציוני פשוט מאוד, לא ניכנס לפרטים שלו. לא. נכנסים לישיבת עבודה הראשונה, שואל השר החרדי על מה אנחנו אחראים, אומרים אנשי מקצוע, אנחנו אחראים על חוק שעות העבודה והמנוחה. חוק שעות העבודה והמנוחה, אני מזכיר לכם, זה החוק שמסדיר את רוב
סוגיות השבת במדינת ישראל. לא את הכל, כי חלק זה ברשויות המקומיות, אבל את רוב סוגיות השבת. השבת, כידוע לכם, היא סוגיה שנתנה בוויכוח, גם היא סוגיה עונתית. אחת לחצי שנה, שנה, באיזושהי וריאציה, סוגיית השבת עולה. מה יהיה פתוח, מה יהיה סגור. למשל, הווריאציה האחרונה הייתה בתל אביב, כן? ברשויות המקומיות. אנחנו אחראים על חוק שעות העבודה והמנוחה. טוב, מה כתוב בחוק שעות העבודה והמנוחה? אני אומר כאן, אחד הסעיפים המרכזיים שממנו נובעים הרבה מהחוקים, התקנות, אסור להסיק יהודים בימי שבתות וחגים. זה איסור שכתוב בחוק. אסור להסיק יהודים בימי שבתות וחגים. אומר השר, אסור להסיק יהודים בימי שבתות וחגים? אז מי זה עובד בכל המרכזים המסחריים האלה? הרי בשנות ה-90 כבר ישראל סיימה, כבר נמצאת בשיא תהליך הקניוניזציה שלה, קניונים ומרכזים מסחריים לאורכה ולרוחבה של הארץ פתוחים, של מי עובד שם? אז מסבירים לשר בעדינות שבמדינת ישראל, כאשר כוחות השוק הכלכליים החברתיים מתנגשים בחוק, לפעמים החוק זז הצידה. לפעמים, זה קורה לפעמים, כן? טוב, אומר השר, עכשיו אני אחראי על המשרד, ואסור להסיק יהודים בימי שבתות וחגים? אז אנחנו יוצאים לאכוף את החוק. איך שהוא אומר אנחנו יוצאים לאכוף את החוק? דממה נופלת מסביב לשולחן. כל האנשים, ברובם דתיים, מסתכלים אחד על השני, זזים באי נוחות בכיסא. איך שר חרדי אוכף חוק בשבת? תדמיינו שנייה את התמונה הבאה. מחניון משרד העבודה והרווחה, בתל אביב או בירושלים, יוצא טנדר, בשבת. כתוב עליו משרד העבודה. בתוכו יש נהג ופקח. הם נוסעים אל המרכז המסחרי, נניח בבילו, או בשפיים. כן? יוצא הפקח מהטנדר, מתחיל לרשום, כן? לכתוב בשבת, דוחות, מסיים את יום העבודה שלו, נכנס לרכב, חוזר חזרה. כל מה שאמרתי עכשיו, זה רשימה של חילולי שבת גמורים מבחינה דתית. אבל זה לא פיקוח נפש ולא שום דבר. לא, בלתי אפשרי לביצוע. מה עושים? עכשיו תראו, עכשיו אני מגיע אל האחרים. עכשיו, לפני שאנחנו מגיעים על אחרים, אני רוצה להעלות פה איזו סוגיה תיאורטית. בוא נניח שמדינת ישראל, אין בה מיעוטים. אין בה לא יהודים. כל אזרחי מדינת ישראל הם יהודים. זכתה מדינת ישראל והיא מדינת הלאום היחידה בעולם שאין בה מיעוטים. עכשיו, תקשיבו מה קורה. השר לא יכול לממש את אכיפת החוק. הוא לא יכול להעסיק יהודים בזה. עכשיו אני הולך למשפט שאני רציתי להגיד. עכשיו אני אומר משפט שיראה מאוד מוזר. במצב כזה, בהנחה שאין מיעוטים, ככל ששר העבודה במדינת ישראל דתי יותר, המדינה היא חילונית יותר. למה? אני אגיד לכם למה. השר לא יכול לאכוף בשבת. מה קורה כשמספרים לנו, למשל, היום אין אכיפה על, בחנייה, כן? בפקחים לא מסתובבים. מה מיד קורה? כולם עוברים על החוק וכולם חונים איפה שהם רוצים. מה קורה עם אנשי עסקים? יודעים ששר העבודה הוא חרדי, הוא לא יכול לחוף את החוק בשבת, אסור לפתוח בשבת. מה יקרה? יותר מקומות יהיו פתוחים. כן? עכשיו אני אומר גם להפך. ככל ששר העבודה יהיה חילוני יותר, המדינה תהיה דתית יותר. למה? הוא שר חילוני, אולי הוא ישטח פקחים. הוא יכול לסגור חנויות. תחשבו עליו, אבל נעזוב את התיאוריה, בואו נחזור למציאות שלנו. אנחנו במצב שהשר החרדי רוצה לחוף בחוק בשבת. הוא לא יכול על ידי יהודי. מה הוא עושה? מוציא מכרז. ומה הוא מבקש במכרז? דרושים פקחים לא יהודים. וזה מה שהתכוונתי בהתחלה. פתאום מתבהר שלפעמים בלי אחרים, אני אפילו לא יכול לממש את מה שאני רואה בו כיהודי, כשר חרדי. אגב, זה בפועל מה שקרה בשנות ה-90. נזכרו פקחים דרוזים, אבל הסיפור שלנו לא מסתיים. נזכרו פקחים דרוזים, הפקח הדרוזי במחוז צפון ביום העבודה הראשון שלו עושה בחירה לא נכונה, בחוסר ידע. מקבל רשימה של מרכזים מסחריים ששם העסקים פורחים, מסתכל על הרשימה ואומר אני הולך למרכז המסחרי בגן שמואל. למה בחירה לא נכונה? נורא פשוט, כלל. לא מתחילים עבודה שקשורה לוויכוח בין יהודים ליד קיבוץ של השומר הצעיר. לא טוב. יש איזה פוטנציאל רע. בדיוק ללכת ליד קיבוץ, שמסמל יותר את האידיאולוגיה החילונית, המנוסחת, המודעת לעצמה, לא עושים כזה דבר. אבל הוא הולך.
מגיע לגן שמואל, זה סיפור אמיתי, מגיע לגן שמואל, מתחיל להיכנס את החנות הראשונה לשנייה, במקום פורצת מאומה, בעלי עסקים לא יודעים איפה זה נחת עליהם, מתחילים לרוץ מחנות לחנות, להזיר, תסגור, מהר, יש פה פקח, אבל תוך כדי זה שהפקח מתקדם מחנות לחנות, הקיבוצניקים שומעים. כשהפקח יוצא מהחנות התשיעית העשירית בערך, טרח, נתקל בשלט, מדינת הלכה, הלכה המדינה. כן? הוא לא יודע גם הוא עכשיו מאיפה זה נחת עליו, עזבו את זה שהוא חוזר למשרד ביום ראשון אומר, רגע, יש פה ויכוח בין יהודים, מה, זרקתם אותנו ככה ליפול לתוך הוויכוח בין יהודים, תגידו לנו משהו קודם. אבל אני עוזב את הנקודה הזאת. במקום יש עוד סיפור. יש את המעסיקים, בעלי החנויות. בעלי החנויות, בוא נעזוב רגע את הממד האידיאולוגי, פתוח, סגור בשבת וכן הלאה, הם אנשי כלכלה, הם רוצים שיהיה להם רווחים. לוקחים את המחשבון הכלכלי, מחשבים ואומרים, רגע, אני מקבל כנס בשבת, בשבת הבא עוד כנס, ועוד כנס, ועוד כנס, ארבע פעמים בחודש הכנסות האלה, בסכום כזה וכזה, אולי לא כדאי? לא כדאי לי בכלל לפתוח. אגב, זה בדיוק מה שהשר החרדי רצה, שהמרכז המסחרי ייסגר, שלא יהיה מסחר בשבת. אבל רגע, גם לא יש יועץ משפטי. אומר ליועץ המשפטי, למה אתה רץ לסגור? למה אתה רץ לסגור? מה כתוב בחוק? אסור להעסיק יהודים בימי שבתות וחגים. אם אסור להעסיק יהודים, למה אתה צריך להעסיק יהודים? תעסיק. לא יהודים. מה עושה השר אגב כדי להתגבר על הסעיף שאסור להעסיק יהודים, או שאסור לו מנקודת מבטו להעסיק יהודים בשבת? שכר פקחים גרוזים. למה בחנויות צריכים לעבוד יהודים? יכולים לעבוד לא יהודים. אפשר למשל שיעבדו שם הערבים. ואז אני לא עובר או, אבל נפתחה עוד אפשרות. מאוד מעניינת, אנחנו בשנות ה-90. למה דווקא ערבים צריכים לעבוד בחנויות בשבת? יש עוד אפשרות. למשל, סטודנטים דוברי רוסית הביאו לי בשנות ה-90 את המודעות האלה. אפשר לפרסם מודעה בנובוסטי או בווסטי, דרוש עולה לא יהודי לעבודה בשבת. עוד לא דיברנו על הקבוצה הזאת בכלל, על האחרים האלה. דרוש עולה לא יהודי לעבודה בשבת. עכשיו, אני עוצר, אני לא אומר לכם את סוף הסיפור, כי זה לא העניין. עכשיו, תראו איך נראה ויכוח בחברה הישראלית סביב הערכים שלה. במקרה הזה זה שבת. מעסיק חילוני, מחפש עולה לא יהודי לעבודה בשבת, כדי למנוע משר חרדי לשלוח פקח דרוזי, שירשום דוח על אי שמירת שבת במתכונת האורתודוקסית שלה. ככה נראה ויכוח, תראו איך כל האחרים נכנסים לאותו סיפור. עכשיו, כיוון שהגענו אל העולה הלא יהודי בהקשר של שבת, אני רוצה עכשיו לפתח את הנושא הזה ולראות את את הבלבול הזה, כי הנחת היסוד כשאנחנו אומרים קודם כל את המונח יהדות, שזה מכלול ערכים שקשור רק ליהודים, הוא לא קשור למשל לדרוזים שהזכרנו או לערבים שהזכרנו, הוא אחד המכלולים שרלוונטי לרוב והרוב מתווכח עליו. או, גם כאן זה לא כל כך פשוט. לצורך זה אנחנו נלך לעוד סיפור, סיפור לקוח ממחקר שלי בנושא של זהות יהודית של עולים לא יהודים, שזה אגב רק הניסוח הוא מאוד מאוד מעניין, זהות יהודית של עולים לא יהודים, כן? והסיפור הוא מימי חנוכה. האירוע שאני אתאר לכם כאן התרחש באחד מימי החנוכה. באחד מימי החנוכה מצלצל אליי אולג. קודם כל רוצה להגיד לכם כמה מילים. אולג הוא אוקראיני מבטן ומלידה. לא אביו ולא אמו יש להם מוצא יהודי. למה הוא עלה לארץ? הוא עלה לפי חוק השבות. חוק השבות אומר שלא רק יהודים זכאים לעלות ארצה, אלא גם ילדיהם של יהודים ובני זוגם, ונכדיהם של יהודים ובני זוגם. אולג הוא בן זוג של יוליה. ליוליה יש אב יהודי, אבל לא אם יהודיה. כיוון שכך, בעיני מדינת ישראל גם היא איננה יהודיה, גם בעיני ההלכה היא איננה יהודיה. אבל היא זכאית חוק השבות, יחד עם אולג, ויש להם גם שני ילדים. שגם הם כמובן לא יהודים בגלל יוליה. לא יהודים לפי ההלכה. אולג מתקשר באחד מימי חנוכה, ובעברית קשה, לא היו הרבה זמן בארץ, אומר, אני עכשיו להבין על מה אתה מדבר. אומר לו, אולג, מה קרה? אומר, הבת שלי חזרה מבית ספר, ושימו לב, ככה הוא אמר לי בעברית שלו אז, היא בלבלה לי את המוח להדליק את המנורות האלה שלכם. הנרות חנוכה.
למה ילדה חוזרת מבית ספר ממלכתי עם נרות חנוכה? למה היא לא חזרה לאימא ואמרה מה עם נרות שבת? או כאן אנחנו מגיעים כבר לסוגיה מעניינת, משום שכשאנחנו מדברים על דפוסים של לקוחים מהמסורת הדתית, הם מפוזרים על פני כל הרצף של היהודים, ויש למשל נרות חנוכה, ידוע, ממחקרים, לאורך כל שנה ושנה עושים את זה, רוב מכריע של האנשים, בלי קשר להשתייכות שלהם, דתי, מסורתי, חרדי וחילונים, גם רוב החילונים, מדליקים נרות חנוכה. אז לא צריך להתפלא, אגב, נרות שבת זה פחות, גם עליהם אולי אחרי זה נגיד משהו, אבל הגיעו עם נרות חנוכה, רוצה להדליק נרות, שמה, למדה, ראתה אצל חברות. עכשיו תראו, אולג, אמרנו, הוא לא יהודי. אין לו מוצא יהודי, הוא הגיע כזכאי חוק השבות. אבל הוא אבא. הוא רוצה שביתו תשתלב בבית ספר, שתשתלב מבחינה חברתית, עם כל הקשיים שלה. הוא רוצה מנורות? יהיה מנורות. לוקח אולג את שני ילדיו, יורד לרחוב, נתקל בחנות הראשונה של מה שאנחנו קוראים, חנות לתשמישי קדושה. אומר, תביא לי בבקשה את החנוכיה הזאת, הוא למד בינתיים מהילדים שזה חנוכיה ולא מנורה, תביא לי את הנרות המוכר, מסתכל, הוא רואה שקצת משהו, זה לא בדיוק אחד שיודע או משהו כזה, המוכר הוא לא משרד הפנים, הוא לא בודק מי זה אולג, מישהו נכנס, קונה חנוכיה, הוא אומר, רגע, זה לא לוקחים ככה וזה, צריך להגיד כמה דברים, הולך מאחור למכונת צילום, מצלם מהסידור את העמוד של הברכות, אומר לו, זה מה שאומרים, ונותן לו. חוזר אולג הביתה בשמחה ובססון עם שני ילדיו, עומדת מסגרת משפחתית, אב, אם ושני ילדים, אף אחד מהם איננו יהודי לפי ההלכה. אף אחד. לא מעורבת. יש משפחות מעורבות שיש שם יהודים לצד היהודים. זה אף אחד לא יהודי לפי ההלכה. עומד אולג ובקול גדול אומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אז מלך שלא ציוו אותו, בסדר, קורה. הברכה השנייה יותר מעניינת. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. עכשיו תראו, אני לא רוצה להגיד שכשאולג אומר אבותינו, יכול להיות שסטטיסטית אבותיו מאוקראינה זה חמלניצקי שעשה פרעות ביהודים במאה ה-17. זה אפשרות. אבל במדינת ישראל בשנות 2000 הוא עומד ומדליק נרות. מה הסיפור הזה אומר לנו? היהודים, הרוב היהודי כל הזמן עסוק בהיותו או מיעוט בחוץ לארץ שהולך ונעלם בגלל התבוללות, או שבמזרח התיכון הוא מיעוט, הוא כל הזמן, לא חשוב לי אגב, אם הוא רוב או מיעוט באיזה מקום הוא תמיד מיעוט. הוא לא קולט בכלל תודעתית שיש אפשרות שמיעוט שאיננה יהודי הלכתית, או אפילו לא היהודי בכלל יהודית, נטמע בתוכו. הוא לא עבד בסיטואציה הזאת. הוא לא עבד בסיטואציה הזאת לפחות אלפי שנים. הוא לא מכיר סיטואציה כזאת. והנה, יש פה 350 אלף איש שאינם נחשבים כיהודים על פי הלכה, וזה לא אומר, זה לא אומר שהם לא מאמצים, לא בהדרגה, בקצב הולך וגובר את כל המאפיינים של הרוב היהודי. למשל, במישור הלאומי, כן, כשאנחנו מסתכלים בשלושת מכלולי הערכים, הרי יש לנו את היהדות, ויש לנו את הלאומיות, את הציונות, ויש לנו את הדמוקרטיה. אבל במכלול ששמו ציונות או לאומיות, 350 אלף איש, לכל עניין ודבר, הם חלק מהקולקטיב הלאומי היהודי. תלכו לכל מקום בעולם ותשאלו, מה הופך בן אדם למישהו ששייך ללאום? בדרך כלל תקבלו חבילה די דומה. הניואנסים משתנים, הדגשים משתנים, אבל החבילה היא דומה. אתם תקבלו שמה, קודם כל חיים בפועל יחד עם הקולקטיב, תחושות הזדהות עם הקולקטיב, דפוסי התנהגות דומים, שפה, מוצא, כל מיני דברים כאלו. דת היא לא בהכרח תמיד רכיב בעסק הזה. אם אנחנו עוסקים את הרכיבים האלה, רבותיי, 350 אלף ברובם המכריע הם חלק מהקולקטיב היהודי. עכשיו, לא לשכוח עוד דבר, ככל שחולף הזמן, משתנה המשקל. אולג שהגיע משם בגיל מבוגר, המשקל שלו הולך ופוחת, הולך וגובר כל הזמן משקלם של אלה שכבר נולדו פה כלא יהודים. הם כבר דוברי עברית בלי מבטא, ישראלים לכל עניין ודבר, אגב, כבר אי אפשר לקרוא להם בכלל עולים, אין שום דבר ששונה בינם לבין שכנם. זאת אומרת שבמישור הלאומי הם חלק אינטגרלי מהקולקטיב היהודי בכל הדפוסים, למעט אותו עניין
רכיב דתי שצריך לחשוב עליו. אבל כדי להבין את זה, באחת המשפחות האחרות, ופה כבר מדובר על המבוגרים, הגעתי יום אחד בשבת, סליחה, בשישי בצהריים, מדבר עם ולנטינה. ולנטינה, אתם רואים גם לפי שמה, היא לא יהודיה, אבל היא נשואה ליהודי. ובעיתוני ישראל, בדרך כלל בימי שישי, תמיד יש ריבוע כזה קטן של זמני הדלקת נרות. ולנטינה מחפשת את הריבוע הקטן של זמני הדלקת נרות. היא ימצאה את הדפוס של הדלקת נרות שבת, כי היא לא יהודיה. אמרתי לה, ולנטינה, את מסתכלת על הריבוע של זמני הדלקת נרות, את יודעת, אנחנו מדברים על המעמד ההלכתי שלך, מבחינת ההלכה, בעדינות ככה, את יודעת, את יכולה להדליק חצי שעה קודם, את יכולה גם להדליק שעה אחר כך. זאת אומרת, אם תדליק נרות שעה אחר כך, זאת אומרת, את לא יהודיה. ואז עולה תשובה מתוך הזהות הסובייטית. יש זמנים, צריך לעמוד בהם. הפירוש, אם יש זמנים של הדלקת נרות, ואני החלטתי שאני מדליקה נרות, אז מדליקים נרות בזמן. אגב, נכדה הלא יהודי הלכתית של ולנטינה, הייתי בברית שלו, קיבלתי הזמנה. היה כתוב עליה בהזמנה, ברוך השם, הננו אלינה ואלכס, מתכבדים להזמינכם לטקס הכנסת בנינו בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום. נסעתי לאשקלון, הייתי בברית. הילד שנולד כאן, אגב, מה שמו בישראל? תומר. תומר סופר. אם מחר, או היום, אני אתן לכם עכשיו רשימה של 100 שמות, ואתם תצטרכו לסמן מה זה שם ישראלי מובהק וכל זה, הוא יהיה אצל כולם בעשירייה הראשונה. זה שם של טייס. הוא נולד פה. נולד פה כלא יהודי. הנה לנו המפגש, כן, לכאורה אחר, אבל מה זה לא, חלק מאיתנו לכל עניין ודבר. לא, רק כדי לממש, ואולי זה יתאים לסיום מבחינת מה זה בכלל אחר ומה זה אני, שאלתי פעם את ולנטינה, תגידי לי, מגיע הסוקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יש לו דברים מאוד מאוד חדים. קודם כל יש יהודים ויש ערבים. והוא שואל, האם אתה חרדי? האם אתה דתי? האם אתה מסורתי דתי? האם אתה מסורתי לא כל כך דתי? האם אתה חילוני? ואז שאלתי את ולנטינה, מחר מגיע סוקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ושואל אותך, מה את? היא חשבה קצת ואמרה, אני לא יהודיה מסורתית. שזה אולי יכול להראות לנו את כל עולם המושגים שלנו, ותראו רק בסיפורים האלה, ובזה אני אסכם, מה עשינו כאן. השר החרדי לא יכול לממש את זהותו במשרד ולהפוך את ישראל ליהודית יותר, אם אין לו מיעוטים שיבצעו את העבודה בשבת. זאת אומרת, זה לא רק שהאחר הוא לא אני במובן זה שהוא עוזר לי להגדיר את עצמי וכן על זה הדברים הידועים. אני לא יכול לעשות כלום. המדינה תהיה פחות יהוד... אנחנו יכולים להגיד את המשפט הבא, המדינה תהיה פחות יהודית ללא המיעוטים. כי עובדה, אם לא יהיו מיעוטים, לא יהיו מי שיאכוף את החוק בשבת, לא יהיה את אכיפת חוק בשבת, המדינה תהיה פחות יהודית. אז מה זה האחר פה? אז למה הוא תורם? הוא מפחית מהיהודיות של המדינה? או שגורם, או שתורם לה יותר? אנחנו יכולים לראות שכאשר אנחנו אומרים אחרים, אחר זה לא רק איזשהו שונה, או משהו שסותר אותי, או משהו שמפחית מהזהות שלי, יש הרבה מצבים שדווקא האחר או האחרים תורמים לזהות, כן? או מאמצים את הזהות, או אפילו משפרים, כן? את הזהויות של כל אחד כמובן לפי הזהות שלו. תודה רבה.